שבעה דברים שכל הגברים עושים כשהם אוהבים. דבר ראשון, הם צובעים אותך בזהב. מה זה צובעים אותך בזהב? הכל נראה אצלך מושלם. גם איך שהגוף שלך נראה, גם האופי שלך, כל דבר מדליק אותו, איך שאת אומרת, איך שאת מדברת, מה שאת עושה, איך את מחייכת, כל נצבע בזהב. כשאתה מאוהב, אתה צובע את האדם בזהב, הוא נראה לך מושלם בדיוק כמו שהוא. אולי, אתה לא רואה את החסרונות, אתה לא רואה את גלים אדומים. כל מה שהיא עושה, כל מה שהיא אומרת, נראה לך מושלם, נראה לך שזה הדבר הנכון, ככה צריכים להיות הדברים. זה גבר שמאוהב, צובע אותך בזהב. שתיים, הם אומרים לך שהם אוהבים. הטענה היא שנשים מת... מתאהבות בקלות, זה לא נכון. עשו מחקרים על זה, גברים מתאהבים הרבה יותר מהר, והם גם אוהבים להגיד, לא יכולים לסתום. הם אוהבים להגיד שהם אוהבים, שהם דלוקים. אז שימי לב, גברים הם אלה שאומרים לך שהם אוהבים. לכן אנחנו אומרים, הדבר הראשון, הכי חשוב זה, מי שאוהב אותך אומר לך שהוא אוהב אותך, למה? כי הוא לא יכול לסתום. שלוש, מתגברים על גועל, פתאום דברים מגעילים, את תוקעת לו גרפץ באוזן, הייתה לי חברה, את תוקעת לי גרפץ באוזן ואני הייתי מתמוגג. הייתה לי חברה שהיינו הולכים לספר, הוא היה אומר, אה, אה, להוריד לו את השערות באוזניים? היא הייתה אומרת, לא, לא, אני אוהב את השערות שלו באוזניים. כלומר, כשהוא מאוהב, הכרה גם דברים של גועל, שבדרך באופן רגיל יכולים להגעיל אותו, נראים לו נהדרים. לעומת זאת, מי שלא רוצה, אומר למה יש לך ריח של שום למה יש לך ריח של סיגרת שאני מאוהב, ואיך שסיגרת פתאום נראה לי נהדר. הכול נראה לך נהדר, אתה לא אומר שאתה ריח רע, אתה אומר, וואו, יש לך ריח חרף, אוקיי, ארבע, קשה להם לישון. בדיוק ההפך מאלה שאומרים, תראי, אני עייף, אולי לא ניפגש שם בן אדם המאוהב בכלל לא מצליח לישון. זה משנה כואב לו כל הגוף. הוא כל היום שיחק כדורסל והתעייף. הוא לא עייף, הוא בכלל לא מצליח לישון מרוב שהוא מתרגש, הוא חושב כל הזמן עלייך וזה וזה. אז בטח הוא לא יהיה עייף, כן? קשה לו לישון בכלל מרוב ההתרגשות. חמש, הם לא ממהרים להתקדם. כשאתה מאוהב, לאן יש לך למהר? גם למיטה אתה לא אומר, אתה רוצה לדעת שהיא נמשכת אליך, ואני תודה שהיא נמשכת אליך. נותן לך לאן להתמהר, לאן שלך נמר. אפילו אתה הולך לאט, אתה לא רץ, אתה הולך לאט, אתה הולך בקצב שלה, אתה רוצה להתאים את עצמך לקצב שלה, אתה רוצה להקשיב, אתה רוצה להיות שם איתה, אתה לא ממהר לשום מקום, אתה רוצה שהזמן יעצור, לא לרוץ לאיזה מקום, אפילו לא לסק, אתה רוצה שהזמן יעצור, כי טוב לך עכשיו אתה רוצה להיות איתה, בוא נסתכל בעיניים, אני לא רוצה ללכת לשום מקום. שש, בהמשך של זה. התמכרות, תופעות של התמכרות, התמכרות, אני רוצה יותר, אני רוצה לבלות איתך יותר עוד זמן, עוד זמן. נכון, אנחנו לא אוהבים את האובססיביים, אנחנו לא אוהבים את האינטנסיבי מדי, זה לא סימן טוב, אבל אנחנו אוהבים את אלה שרוצים עוד, הוא רוצה עוד לבלות איתך. לא מעט, זה לא מספיק, הוא רוצה עוד, כי הוא מכור לך. זה בן אדם מאוהב, בן אדם מאוהב רוצה עוד ממך, לצרוך עוד ממך. ואחרון, מספר שבע, הקרבה. הוא מעוניין להקריב את הנוחות שלו עבורך. למה? כי הוא אוהב אותך, הוא רוצה ללכת ולקנות לך ולסוע ולקחת אותך. ואם צריך, הוא יבוא מרחוק ויעשה בשבילך. כי הוא אוהב אותך, אז הוא מוותר על עצמו למענך. אנחנו לא אוהבים ויתור עצמי לגמרי, אבל בן אדם שאוהב, מקריב למענך. אז אלה סימנים של בן אדם שאוהב אותך. אם את רוצה שבחיים שלך יהיה מישהו שאוהב אותך ככה, ושגם את אוהבי אותו, המחסום הוא לא שלא מצאנו אותו עדיין. המחסום הוא... מי הצליח? יש משהו ממך שמפחד מאינטימיות ומאהבה והמניפסטשן, הביטוי שלו זה אלה שאני רוצה לא רוצים אותי, אלה שרוצים אותי אני לא רוצה, זה ביטוי של פחד מאינטימיות. למה אני מפחדת? כי היה לי רע, כי לא הייתי בטוחה בזוגיות, כי סבלתי בזוגיות. ולכן השאלה הראשונה ששואלים בקורס שלי, ג'אמפ לזוגיות, מה מעכב אותי בפנים? ממה אני מפחדת בזוגיות? ואני לא מסוגל בכלל לחשוב על זה, כי זה קול שאין לו קול. ונשמע מה הקול הזה אומר, ועל מה אני צריכה לעבוד? על להיות עצמי, על לבטא את עצמי, על להגיד לא, על לשים גבולות. כדי שאני אגיש בטוחה בזוגי שאני אעשה את זה, יופיע בן אדם כזה שאוהב אותי ככה, ואני אוהב אותו ואני אהיה בזוגיות, ואני אדע לעמוד שם כמו שצריך. אז אתן מוזמנות לרכוש את הקורס שלי, ג'אמפ לזוגיות, יש פה לינק אם אתם בטיק טוק או אינסטגרם, יש לינק בפרופי שלי, כנסו לקורס הזה, הוא יעזור לכם להבין מה מעכב אתכם, ואיך לעבוד על זה, ואיך להגיע לזוגיות שאת רוצה.